אנחנו במשדר המרכזי של ערוץ 20 עם האירועים הנועלים את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. השנה נערכו הטקסים באופן שונה ללא קהל בעקבות הקורונה. עצרת הנעילה המרכזית שודרה הערב מבית לוחמי הגטאות לאחר שהוקלטה מבעוד מועד. הנה סיכום היום הזה. מציינת את יום הזיכרון לשואה ולגבורה בעידן הקורונה. מציאות קשה וכואבת לקיים זיכרון ליום כל כך חשוב בהיסטוריה של עם ישראל. אליאס פיינזילברג, ניצול שואה בן 102, עמד דום במרפסת ביתו בירושלים, לצידו המטפלת. בני המשפחה נאלצו להיות רחוק ממנו מתחת לבית. כואב לי רק משפחה שלא יבוא, כואב לי שאני אפשר לראות את החברים שלי מעמך, זה כואב לי לא לראות אותם. וגם המשפחה, הגיע הזמן, כי אנשים יש להם אבא ואמא, יש להם משפחה גדולה, אי אפשר לצאת לראות אותם. זה כואב מאוד. חיילים ושוטרים מצדיעים לניצולי השואה ולקשישים בבתי האבות בכל רחבי הארץ. מצדיעים לכם. מראות מרגשים ועצובים, יום הזיכרון לשואה ולגבורה תש"פ 2020. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לשמואל שחור מצעירי האיחוד הלאומי. שמואל, שלום לך. שלום וברכה. שמואל, ספר לנו על הפעילות שלכם, צעירי האיחוד הלאומי, במהלך יום הזיכרון הזה. אז אנחנו ככה בתור צעירי האיחוד הלאומי, חשבנו ככה מה אפשר לעשות בקורונה, כשכולם נמצאים בבית, ואין את הטקסים הרגילים. אז עלו כמה רעיונות, וברוך השם הם תפסו בצורה מאוד מאוד חזקה. הפרויקט המרכזי שעשינו זה מדליקים וזוכרים. זה בעצם פרויקט שבו כל בן אדם יכול להדליק נר וירטואלי לזכר נספה בשואה. בעצם בנינו אתר שבו כל אחד יכול להיכנס ומקבל תמונה רנדומלית, אקראית של נספה, שאותה הוא יכול להוריד. ובעצם לשתף ברשתות החברתיות וכולי. עכשיו, את האתר ואת כל הרעיון יזמו צעירי האיחוד הלאומי מההתחלה ועד הסוף. כולם בני נוער בהתנדבות, החל מלהעלות את הרעיון ועד הביצוע, לבנות את האתר, לעשות את הגרפיקה, הכל נעשה בהתנדבות על ידי צעירי האיחוד הלאומי. ואיך הייתה ההיענות של הציבור, של הקהל, ליוזמה הזאת שלכם, עם כל האופי המיוחד שקיבל יום הזיכרון הזה בעקבות הקורונה? ההיענות הייתה מדהימה ומטורפת, נגיד. מהרגע שהעלינו את האתר ופרסמנו אותו, פשוט האתר הוצף בעשרות אלפי כניסות. בנתונים בדקנו ממש לפני כמה דקות, יש 150 אלף כניסות לאתר, שבסך הכל פורסם לפני כמה שעות בודדות, כן? כן. פורסמנו אותו בכניסת יום השואה, וזה פשוט מדהים, את ההתגייסות, וכמה אנשים חשוב להנציח את השואה. לא התמקדתם רק בזיכרון הנרצחים, אלא גם בשורדים שחיים כאן בינינו. גם בעניין הזה הייתה לכם יוזמה מאוד יפה שקיימתם במהלך היום. נכון מאוד, במהלך יום השואה, הפרויקט השני שעשינו, בעצם אספנו הרבה מספרים של ניצולי שואה, ובעצם הצעירים, הצעירי האיחוד הלאומי והנוער בעצם יצרו קשר עם בערך 400 ניצולי שואה, הרימו להם שיחת טלפון, דיברו איתם, ביקשו מהם לשמוע את הסיפור, ביקשו לשמוע מה שלומה, מה איתם, וממש עלו אלינו מהשטח באמת המון סיפורים מדהימים,
ניצולים שציפו את הסיפור שלהם, ממש יש שיחות ארוכות של אנשים של חצי שעה, שניצולים שסיפרו את הסיפור שלהם, וזה ממש, הניצולים מאוד התרגשו. וזה דבר שאתם הצעירים מתכוונים להמשיך בו, לפחות בקשר הזה עם הניצולים, שאנחנו יודעים, יש בהם לא מעט שאין להם בני משפחה, חיים לבד, ושיחת הטלפון הזאת לפעמים היא עבורם הרבה מאוד. נכון, אנחנו אומרים שההצלחה שלנו, שהענות של הניצולים, ושכמה הם סמכו לקבל את השיחות, זה בהחלט פתח להמשיך את הקשר הזה, ויותר מזה, זה לא רק שהניצולים התרגשו, זה גם אנחנו בתור צעירים ונוער, ממש החבר מספרים מזה, שהם דיברו עם הניצולים, הם מאוד התרגשו לשמוע את הסיפור שלהם, וזה פתאום חיבר אותם בצורה מאוד מיוחדת. יש ניצולה שסיפרה, שדיברה וסיפרה את הסיפור שלה, והיא אחר כך אמרה, הדבר הכי חשוב שיש לנו ללמוד, זה לבטוח בקדוש ברוך הוא, וזה משהו לשמוע את זה מניצולת שואה שעברה כל כך הרבה, לשמוע את זה, זה מאוד מחזק ומטלטל, וממש זה היה מאוד מאוד מרגש. אני מודה לך מאוד, שמואל שחור, מצעירי האיחוד הלאומי, תודה לך ולחברים שם על היוזמות היפות האלה במהלך היום, תודה רבה לכם. תודה רבה, אמיר. ועכשיו אנחנו עם יעקב חגואל, ממלא מקום יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית. שלום לך. שלום וברכה, אמיר. דוח שלכם, מר חגואל, שאתם מפרסמים במהלך יום השואה, עוסק באנטישמיות בעולם, שמעסיקה אותנו כל השנה, אבל אתם מזהים בנתונים שאתם אוספים עוד החרפה בסוגיה הזו של האנטישמיות, עם קשר מאוד מובהק לימים האלה, ימי הקורונה. בהחלט, אנחנו רואים שאותם אנטישמים מזהים את המשבר. הלו? אנחנו שומעים אותך, כן. מצוין. מזהים את המשבר ומנסים לייצר נרטיב. מנסים לייצר נרטיב, הם מאשימים אותנו היהודים בקורונה, בהמתאה של הקורונה, בהדבקה של הקורונה. אחרי זה מתקדמים לזה שאנחנו עושים את זה ממניעים כלכליים כדי לייצר לזה תרופה או חיסון, והדבר הזה הוא תופס. אנחנו רואים איך בחודשיים האחרונים זה מתגלגל כמו כדור שלג, וזה תופס בהרבה מאוד מהמדינות, וזה מדאיג אותנו. זה מדאיג אותנו כי זה מייצר נרטיב שיכול להציץ שלהבת, שהיא גם ככה הלהבות של האנטישמיות בשנים האחרונות גבוהות מאוד. באיזה מוקדים בעיקר בעולם, יעקב חגואל, אתם מזהים את העלייה הזו באנטישמיות? כי אני יודע שבדוח מקביל שעשו אנשי משרד החוץ, הם זיהו עלייה גדולה מאוד דווקא במדינות שיש בהם אחוזים גדולים מאוד של מוות כתוצאה מהקורונה, והאשמים מיד, האצבע מאשימה מופנית מיד כלפי היהודים בכמה מאותם מקרים חריגים. כן, זה לא חדש לנו, אנחנו רואים את זה כל 100 שנים בהיסטוריה בערך, שקורים דברים בעולם ומחפשים אשמים ומאשימים את היהודים. זה משהו שההיסטוריה חוזרת על עצמה, וגם פה, ואנחנו פה צריכים, השובר שוויון פה זה שיש פה את מדינת ישראל ויש פה מדינה חזקה. אנחנו צריכים פה להרים ראש ולומר, חברים, תפסיקו עם הדבר הזה, אנחנו כאן, אנחנו לא קשורים לעניין הזה בכלל. ולדעתי מה שמדאיג אותי הכי הרבה זה יום אחרי הקורונה, כי ברגע שנוצר כזה נרטיב ואנשים כרגע הם בתוך הבתים, ושהם יצאו מהבתים ימצאו חמומי המוח האנטישמיים שינסו לבצע ולייצר אלימות נגד יהודים ממש. ומה בכל זאת מצליחים לעשות? איזה פעילות בכל זאת, יעקב חגואל, מצליחים לעשות בימים האלה עם הקהילות היהודיות ברחבי העולם, שכמה מהן אנחנו יודעים סובלות ומוקות קורונה, נגדיר את זה כך, אם אנחנו מדברים בעיקר על הקהילה היהודית בארצות הברית בימים האלה, אנחנו רואים את התמונות שלא מפסיקות להגיע מניו יורק למשל. המשבר הוא גדול מאוד, המשבר הוא גם בארצות הברית בקהילה היהודית, המשבר הוא גדול מאוד בצרפת ובאנגליה, יש שם, גם בצרפת וגם באנגליה, יש שם מאות של
מתים בעקבות הקורונה בתוך הקהילה היהודית, וארצות הברית אנחנו מכירים גם כן. המשבר הוא משבר גדול מאוד, כי אנחנו חווים פה בארץ גם את המשבר הבריאותי ואולי עוד מעט את הכלכלי, אבל המשבר של הקהילות היהודיות הוא גם זה וגם זה, ובנוסף לכך גם האיומים האנטישמיים, גם האווירה שנוצרת ברחובות נגד היהודים. לא פשוט להיות יהודי בתפוצות בשנים האחרונות, וביתר סט בתקופה הזאת. כן, אז אתה אומר, הפנים הם ליום שאחרי הקורונה, ובמקרים הללו של המאבק באנטישמיות, מערך הכלים שלכם להילחם בדבר הזה, אני יכול להניח שזה כבר משהו שנמצא בקנה. אתם יודעים איך להתמודד. אנחנו נערכים לזה. לצערנו ולשמחתנו, הניסיון שלנו הוא ניסיון גדול בתחום הזה. אנחנו גם השבוע נקיים שיחה עם ראשי הקהילות היהודיות, שיחת זום עם כולם, עם חלק גדול מהם, סליחה, בהערכות ובסיור מוחות, מה אנחנו עושים ואיך אנחנו מתמודדים עם זה, כי אנחנו רוצים לשמוע את השטח. אנחנו היום גם אין לנו מגע עם השטח ממש, כי אנחנו לא יכולים להגיע לשם בגלל נסיבות, אבל הקשר שלנו איתם הוא יהיה בשיחה עכשיו שאנחנו הולכים לבצע, ואין לי ספק שמהשיחה הזאת אנחנו נייצר תוצרים שיעזרו לנו להתמודד עם הרעה החולה הזאת המתגברת בימים אלה בעולם כולו. אני מודה לך מאוד, יעקב חגואל, ממלא מקום יושב ראש הסוכנות. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, בצורות טובות. ההסתדרות הציונית העולמית כמובן. תודה לך. עכשיו אנחנו משוחחים עם משה טובי. משה, שלום לך. שלום וברכה. משה טובי, אתה בנו של הרב אור חיים טובי שהלך אתמול... הרב חיים טובי. הרב חיים טובי שהלך אתמול לעולמו. קודם כל, השתתפותנו בצערכם. תודה. ספר לנו על אבא, כמה זמן הוא היה חולה, כמה זמן הוא היה מאושפז? אבא נסע לארצות הברית בעצם אחרי פורים לגייס כספים אחרונים לקמחא דפסחא, ושהוא חזר הוא ידע שהוא אמור להיכנס לבידוד. הוא נכנס לבידוד ושלושה ימים אחרי התחילו לו תסמינים של חום ושיעול. הוא הלך, עשה בדיקה והתגלה כחיובי לקורונה. וככה זה התגלגל. מוצא שבת לפני ארבעה שבועות ראינו שחל איזה דרדור. אבא טען שהוא מרגיש מצוין ושהוא צריך להמשיך לחלק ולדאוג לכל המשפחות שהוא דואג להם, ואין לו זמן לדברים האלה, ובכל זאת התעקשנו שילך לבית חולים. אבא הגיע לבית חולים במצב קשה, הוא פשוט נאבק עם עצמו כל הזמן לדאוג ולדאוג ולדאוג לאנשים. ברגע שהוא הגיע לבית חולים, הוא הגיע עם סיטואציה של 27, שזו סיטואציה לא נורמלית אצל בן אדם שנמצא בהכרה. חמצן בדם, כן. חמצן בדם, נכון. שהוא הגיע לבית חולים, התקשרנו לבדוק מה מצבו, והודיעו לנו שהרדימו והנשימו אותו. שבועיים אחרי הודיעו לנו שלא מצליחים לייצב אותו, ומחברים אותו למכשיר האקמו. ולצערנו ממוצא שבת אבא נאבק על חייו בכל כוחו. אתמול בשחמש התבשרנו שהוא השיב את הנשמה הקדושה שלו לבורו. כן. משה, ואתה... עצוב לכולם. כן, אתה מתאר כאן קודם כל בכאב, ואנחנו שומעים ממך על מסירות נפש מאוד מאוד גדולה של אבא אל מול מפעל החסד שלו, וכמה זה היה חשוב לו, ולמרות המצב הבריאותי שלו, אתה אומר, הוא לא רצה להזניח את הדבר הזה, והגיע במצב קשה מאוד לבית החולים למעשה. נכון, אבא היה כל כולו, כל כולו היה לתת, ולא משנה איפה שזה נמצא, איפה שהוא יהיה, כל כולו רק לתת ולחפש למי לתת ואיפה לעזור לעוד מישהו.
ועוד משפחה שקשה לה, ועוד מקום שקשה להם. פשוט כל כולו היה נתינה, נתינה. כלום לא לעצמו. כמה אחים, כמה בנים, ילדים, שיר אחריו אבא? אנחנו 8 בנים, 4 בנות. כן. שהקטן רווק, בן 21. אבא הקים 12 משפחות לתפארת. כולם נשואים עם ילדים, כולם הצליחו, הכל בזכותו. וזה לא רק אנחנו, זה כל הילדים פה בשכונה, כל הבחורים, כל המון יתומים שהתחתנו, המון יתומים שהתחתנו בזכותו. הטלפונים שאנחנו מקבלים וסיפורים שאנחנו שמקבלים על אבא, זה דברים שאפילו אי אפשר להבין אותם על בן אדם אחד. זה לא בן אדם אחד שיכל לעשות את כל הדברים האלה. כן. פשוט קרן ישמח משה היה מפעל חייו, מפעל חייו, ואנחנו נמשיך אותו בכל הכוח, בכל הכוח, כי אנחנו יודעים כמה זה היה חשוב לאבא הנתינה הזאת. משה טובי, בנו של הרב חיים טובי, איש החסד, הרב חיים טובי, אני מודה לך מאוד ששוחחת איתנו, ושוב השתתפותנו בצערכם, שלא תדעו עוד צער. תודה רבה לך. תודה. קשה לדבר על אבא בלשון עבר. קשה. תודה לך, משה. תודה. תודה. עכשיו אנחנו עם רן רזניק, הפרשן הבכיר לענייני בריאות של ישראל היום. רן, שלום לך. שלום. ערב טוב, אביב. שיחה קשה מאוד שמביאה אותנו אל נתוני המוות מהקורונה, שרושמים היום למעשה עלייה מאוד חדה. משרד הבריאות למעשה מתקן את הנתונים שלו, נכון, רן? רגע, אוקיי, משרד הבריאות פרסם נתונים שהתבררו כלא נכונים או לא מדויקים, והוא אמור לפרסם בשעה הקרובה, אולי עוד במהדורה הזו, כן. את הנתונים המדויקים. עדיין כרגע הנתונים הרשמיים שיש והם הנכונים הם 181 נפטרים, שגם זו עלייה של 4 מאתמול, וכנראה עוד הערב בנתונים הרשמיים המעודכנים תהיה עלייה נוספת. אלה הנתונים. ממה נובע בעצם הבלבול הזה, וכנראה לא בפעם הראשונה מצד משרד הבריאות במעקב אחר הנתונים? זה באמת, באמת אתה צודק שלא בפעם הראשונה, היו כבר לפחות עוד פעמיים שמשרד הבריאות מסר לתקשורת ולציבור נתונים שהתבררו כשגויים, גם לגבי מספר הנדבקים, גם לגבי מספר הנפטרים וגם לגבי מספר המונשמים. הם טוענים שאלה טעויות במחשוב או במחשב של משרד הבריאות, שאוסף אליו את כל הנתונים הרי מכמעט 30 בתי חולים בישראל, מכל קופות החולים, מכל המעבדות, ממגן דוד אדום וכו', וזה לא יותר מבחינת משרד הבריאות, או לדברי משרד הבריאות, מעניין נגיד טכני או מחשובי, ואני באמת לא חושב שזה יותר מזה. בוא נדבר, רן, על מה שצפוי בשבוע הבא, כי יום הזיכרון ויום העצמאות זהו מוקד שמשרד הבריאות מגלה כלפיו מידה רבה מאוד של זהירות לגבי מה שעלול לקרות. כן, וכבר יש הודעה ממש מהדקות האחרונות שהוחלט, זה עוד לא נקבע והוחלט רשמית בהצבעה בממשלה, אבל הוא נקבע והוחלט בדיון מיוחד, ארוך במיוחד, אם תרצה אמיר רגיש במיוחד, כן. בראשותו של ראש הממשלה נתניהו, הוחלט לבצע או לממש סגר, כמו בליל הסדר בפסח ביום העצמאות, ולהורות שלא להגיע לבתי הקברות הצבאיים ביום הזיכרון, וצוותי משטרה יוצבו, בכניסות לבתי העלמין האלה. עוד נמסר ממש בדקות האחרונות שיש דיונים נמרצים מאוד, אני עוד לא ראיתי הודעה סביב הנושא הזה, לעשות סגרים ביישובים הערבים, של הערבים הישראלים במדינת ישראל, בכל ערב עד אמצע הלילה בחודש הרמדאן. כן, חודש הרמדאן שמתחיל סוף השבוע הזה. רן רזניק, הפרשן הבכיר לענייני בריאות של ישראל היום. רן, תודה רבה לך. תודה, אני ערב טוב. עכשיו אנחנו עם עורכת הדין יסמין נחום, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. ממלאת מקום מנכ"ל האגודה לבריאות הציבור.
מהי האגודה לבריאות הציבור? האגודה לבריאות הציבור זו עמותה מאוד ותיקה, שהוקמה כבר בשנת 1972, והיא נותנת שירותים מאוד נרחבים ומגוונים בתחום הבריאות והרווחה, לכלל האוכלוסייה, בעיקר לאוכלוסיות מוחלשות, ובימים האלה אנחנו בעצם נערכים בצורה מאוד מאוד יצירתית, כן. לתפעל את כל המסגרות שלנו בכפוף למשבר הקורונה. איזה מסגרות אתם מפעילים? העמותה נותנת שירותים בתחום של אנשים עם מוגבלויות. האגודה מפעילה 12 מפעלים מוגנים. מפעל מוגן זה מפעל שמעסיק רק נכי נפש. וזה בעצם חלק מהשיקום שלהם, הם מגיעים, זה מדמה מקום עבודה, הם מגיעים כל יום, עובדים, מייצרים, מסתכרים, ואחר כך גם בהמשך מצליחים לצאת לשוק העבודה הפתוח. שיש למקומות האלה תועלת מבחינת הטיפול באותם אנשים ומבחינת היום-יום שלו, שהיא פשוט מטורפת. לגמרי, לגמרי. האנשים האלה מצליחים לעבור תהליך גדול מאוד של שיקום, מרביתם מצליחים בסוף לעבור בסוף ולהשתלב בתוך הקהילה, זאת אומרת לצאת לעבוד במקום עבודה רגיל עם ליווי ותמיכה שלנו, וחלקם אפילו מצליחים להשתחרר לגמרי. זה באמת תהליך מבורך שאנשים כאלה לא יכולים להגיע אליו בלי המפעלים. אז גם אתם בעצם מצאתם את עצמכם לפחות בתחילת המשבר הזה כמו חלקים גדולים מאוד במשק, למעשה כמעט מול שוקת שבורה, שהמפעלים האלה, שיש להם, כמו שאמרנו, תועלת מאוד מאוד גדולה עבור אותם המטופלים, יהיו מושבתים, ואז מה עושים? בעצם 12 מפעלים בין לילה קיבלו הודעת סגירה, ואנחנו מדברים על 1,500 אנשים עם מוגבלות נפשית שימצאו את עצמם בבית בין לילה. זה לא דבר קל, זה לא דבר קל לאנשים בלי מוגבלות נפשית, כן. וקל וחומר לאנשים עם מוגבלות נפשית. ובעצם פה ייצרנו איזשהו פתרון יצירתי. קיבלנו פנייה ממשרד הביטחון לייצר משקפי מגן. המשקפיים האלה שמשתמשים בהם צוותים רפואיים. ולאותם מסכות שקופות. המסכות השקופות האלה, כן. עם הגומי. עשינו איזושהי בדיקה מאוד זריזה והערכות. אני אציין שהמפעלים שלנו, חלקם מפעלים מומחים בתחום המדיקה, כך שהם כבר רגילים לייצור מהסוג הזה, יש להם תקנים מאוד גבוהים של איזו, והעובדים עובדים בחדרים נקיים, זאת אומרת, המבנה מוכר לנו, עשינו הזמנה מאוד גדולה, יבוא של חומרי גלם, ובעצם הסבנו חלק מהמפעלים לייצור של משקפי מגן. אז ברגע אחד, כמה רגעים, הפכתם למעשה להיות מפעל חיוני לימים האלה. נכון, חלק מהמפעלים שלנו הם בלי קשר מוגדרים כמפעל חיוני, וחלק בעצם מוגדרו עכשיו במסגרת התהליך. והדבר הגדול ביותר שנעשה כאן בעצם, מעבר לזה שאנחנו מייצרים מוצר שהיום במדינת ישראל הוא נדרש ולא קיים בהיקפים שצריך אותו, זה בעצם שאנחנו נותנים תעסוקה לעובדים שלנו, לעובדים עם מוגבלות נפשית. אנחנו בעצם מאפשרים להם, כשכל המשק יושב בבית, כן. הם אלה שמוגדרים כעובדים חיוניים. וואו. הם יוצאים בבוקר לעבודה עם אישור שהם עובד חיוני במפעל חיוני, הם מגיעים, הם מייצרים. מה זה עושה להם? אני במקרה יצא לי להיפגש עם שניים מהם שבוע שעבר. זה מדהים. אנשים האלה צריכים את המפעל ואת המסגרת הזאת בלי קשר בחיים הרגילים שלהם. אבל קל וחומר בתקופה כזאת, אני לא רוצה לחשוב מה קורה לאנשים כאלה שישבו בבית, והעובדה שהם דווקא העובדים החיוניים, אני חושבת שזה, אני אגיד בעדינות, זה אולי מאיץ אפילו את תהליך וואו, השיקום. מדהים. ועבורנו, ה-1,500 אנשים האלה שעובדים אצלנו, הם כמו משפחה. עבורי כל אחד כזה שהצלחתי להביא אותו בבוקר למפעל, לעבוד ולשמר אותו בלי שהוא ייפגע מהמשבר הזה, זה עולם ומלואו. לצערי, לא כולם יכולים להגיע. והדבר הגדול הזה זה לא הדבר היחיד שאתם עושים. ממש בשני משפטים אתם גם עסוקים בימים האלה לגייס כוח אדם לבתי אבות, נכון. שרבים מהצוותים שם אנחנו יודעים, נכון. עברו לבידוד. אנחנו עובדים בצמוד עם משרד הבריאות, ובעצם קיבלנו פנייה לפני כמה ימים לעזור ולגייס מאות עובדים, אחים ואחיות ומטפלים ומטפלות, לבתי אבות שבעצם נקלעו למחסור עכשיו בגלל הקורונה, ובעצם תוך כמה ימים גייסנו, נכון להיום, כ-150 עובדים. היום בבוקר התחילו 40 עובדים הדרכה כבר במשרד הבריאות, הדרכה בזום כמובן, כן. שבסופה הם ישובצו בכל אותם בתי אבות שנקלעו בעצם לקשיים בגלל הקורונה.
ואני באמת, אני קוראת לציבור, לכל מי שמעוניין לבוא ולעבוד ולהתגייס בפרויקט המדהים הזה, לבוא ולהתפרנס. גם אנחנו מקבלים המון פניות של אנשים שלא מצליחים להתפרנס בימים אלו, אז אנחנו באמת מציעים עבודה ועם שכר ראוי. אז אנחנו מזמינים אתכם לפנות אלינו, אפשר להגיע אלינו דרך האתר, כי אנחנו צריכים עוד ועוד ועוד צוותים, ונשמח גם להעסיק אנשים וגם לפתור את הבעיה הזו. כל הפרטים באתר שלכם, האגודה לבריאות הציבור. עורכת הדין יסמין נחום, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך. איתי גדסתי, רדיו קול חי, מצטרף אלינו. איתי, שלום לך. ערב טוב. אתה מצטרף אלינו מבני ברק, ואנחנו עדיין תחת הרושם של השיחה הכואבת שקיימנו קודם לכן עם בנו של הרב טובי, שהלך אתמול לעולמו, אחד משני תושבים, שניהם רבנים למעשה, פעלו הרבה מאוד שנים בבני ברק, שנפלו קורבן לקורונה. תן לנו תמונת מצב משם הערב, איתי. נכון מאוד, כמו שאמרת, באמת ביממה האחרונה הלכו בבני ברק שניים מה, אפשר לומר, אנשים מאוד מאוד מוכרים, אחד מהם מארגון החסד, זה הרב חיים טובי, ששמענו את בנו כאן מקודם, והרב טורצ'ין, ראש ישיבה באור יהודה, תושב העיר, והדברים האלה בהחלט מגיעים לכל בית, ואני חושב שאחרי הבשורה על הורדת הסגר ולמעשה ההקלות שנכנסות בימים הקרובים לבני ברק, כמו החזרת התחבורה הציבורית ועוד, הדבר הזה בעצם נותן בום נוסף לתושבים. והשאלה הגדולה באמת, איזה דברים אנחנו נראה עוד שבועיים שקרו היום בימים האלה שבעצם הסגר ירד, האם אנחנו נראה עלייה או שמא אנחנו נראה שהמצב נמצא טוב כמו שהיום אנחנו רואים את הנתונים. לפני שבוע לצורך העניין 2,400 ומשהו חולים, היום 2,000, אנחנו מדברים על כמעט הממוצע הארצי 1.2, לצורך העניין בירושלים ובית שמש האחוזים הרבה יותר גבוהים מבני ברק, אחוזי הדבקה כמובן, והתקווה הגדולה זה שהאחוזים ירדו כמה שיותר, וההרגשה הפסיכולוגית שהסגר ירד לא ישפיעו על התושבים, אלא ימשיכו לשמור על הכללים, ובכך למעשה ימנעו את המשך ההדבקה. איתי, כשאתה רואה את בני ברק היום, לעומת בני ברק שלפני שבועיים, שלושה, נסה לסרטט לנו את התהליך שעברה העיר הזאת בהבנה, בעיכול של המשבר הקשה הזה. אני חייב לומר שזה לא כמו שזה נראה, כמו שהסבירו את זה באולפנים, שכביכול היה איזשהו משהו חסר רסן, אלא הלכו דווקא לפי ההוראות, וההוכחה הגדולה ביותר זה המצב של היום, שבעצם התושבים נשמעים להוראות גם מבחינת ההגבלות, גם מבחינת הליכה עם מסכות, וגם התוצאות בשטח הם אלה שמדברות, וזה מוכיח שבעצם ההדבקה הגדולה, הגל הראשוני שהיה בבני ברק, זה באזור פורים, שאז עוד היה מותר להתכנס ב-50 איש, ויום לפני זה עוד יותר, ובעצם שמרו לו על ההנחיות, וזה גרם להדבקה הגדולה. לאחר מכן, כשעשו את הסגר, היה גם אפקט פסיכולוגי וגם אפקט מעשי, ובאמת לכן רואים את הירידה. תוסיף על הכל את ההתגייסות של כל הרבנים, ממש מכל החוגים והעדות, בקריאה לשמור על הכללים ולהקפיד גם מבחינת היציאה מהבית, גם המסכות, גם הוצאת החולים. אני רוצה לציין לשבח גם את רוני נומה, גם את עיריית בני ברק, על כך שנכון להיום למעלה מחצי מכמות החולים לא נמצאים בעיר, והדבר הזה הוא בהחלט טוב, כי בעוד שתושב רגיל שגר לא משנה איפה, בתל אביב או רמת גן או רעננה, חוזר לבית ויכול להיות שהוא נדבק בחוץ, הוא מדביק אדם או שניים, בבני ברק משפחה ממוצעת זה 7, 8, 10 ילדים, ולכן ההדבקה היא הרבה יותר גדולה, גם אם מדובר באדם אחד שהדביק את בני משפחתו. התקווה הגדולה, כמו שאמרתי מקודם, זה שהדבר הזה באמת, אתה יודע, האפקט הפסיכולוגי של יצאנו מהסגר לא ירד, כן. והתושבים ימשיכו לשמור, ואז נמשיך לראות את התוצאות החיוביות כמו שיש היום. איתי גדסי, רדיו קול חי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ערב טוב. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, מצטרף אלינו. מתי, שלום. ערב טוב. לך. אז אתמול, כמה רגעים לפני כניסת ערב יום הזיכרון, יש ממשלה בישראל, או אמורה להיות ממשלה בישראל, כי היא דומה לפי מה שאנחנו שומעים ביממה האחרונה מאז, שהחלק הקשה מבחינתם של נתניהו וגנץ, אותו הם עדיין לא עברו. תראה, קודם כל, יש ממשלה, יש חתימות, יש הסכם, אני לא רואה איך הולכים אחורה מכאן.
החלק הקשה של נתניהו כמובן עכשיו להתמודד עם חבריו בליכוד, וגם עם חבריו במפלגת ימינה, שזה דבר שהולך לקרות הערב. הוא עומד להיפגש עם נפתלי בנט ועם הרב רפי פרץ. קודם כל רק נאמר, אמרתי לפני שנמשיך, שאנחנו ממתינים גם להצהרה של חבר הכנסת יאיר לפיד, שאמור להיות יושב ראש האופוזיציה, אנחנו יודעים כרגע מטבע הדברים, גם להצהרה שאמור למסור בני גנץ מאוחר יותר. שני השותפים לשעבר, שעכשיו מרמים אחד זה נגד זה. אז קודם כל, מבחינה, בוא נגיד, נסתכל מבחינה היסטורית, יש ממשלה אחרי שנה וחצי של אי-ודאות, יש עומדת לקום ממשלה, החתימות כבר היו. הפרוצדורה עכשיו להעביר את הממשלה הזאת בכנסת, היא לא פרוצדורה פשוטה, אבל היא תהיה. כלומר, צריך קודם להעביר את כל החקיקות. יש שם שורה ארוכה של שינוי אפילו בחוק יסוד, הממשלה וכולי, כדי לאפשר את ההסכם הזה לצאת. בין השאר, ההשבעה המשותפת של בני גנץ ונתניהו, זה סעיף בהסכם. צריך לשנות את החוק בשביל זה. צריך למנות יושב ראש כנסת חדש, בני גנץ צריך להתפטר, ועוד דברים כאלה פרוצדורליים שאמורים להתרחש. אז אם כבר הזכרת, מי זה יהיה יושב ראש הכנסת, יריב לוין או יולי אדלשטיין? שאלה טובה. ברשימת ההישגים של כחול לבן, אחרי החתימה, הופיע שם, התנוסס שם סעיף, יולי אדלשטיין לא יהיה יושב ראש הכנסת. אבל אני לא יכול לחתום על זה שזה אכן מה שיקרה, ואני לא יודע, זה בסופו של דבר החלטה של נתניהו. אם הוא יגיד שבסוף הוא כן ממנה את יולי אדלשטיין, גנץ ילך לבחירות, הוא יגיד, אני מפוצץ את ההסכם, אני מפוצץ את האחדות, על זה לא... כלומר, אין בתוך ההסכם הזה שהוא מאוד מאוד מפורט ולפרקים מאוד מאוד מוזר למי שקורא אותו, אין בו איסור או וטו על שמו של יולי אדלשטיין בהקשר לא, הזה. לא, כתוב שהיושב ראש יהיה מהליכוד, והוא יהיה בהסכמת כחול לבן. אבל יולי אדלשטיין היה מצפה שאפילו אם לא תהיה הסכמה, שנתניהו ילך על זה בכל הכוח. השם הבא זה כמובן יריב לוין, אם זה לא יהיה אדלשטיין. אדלשטיין כבר הבהיר לנתניהו, לפני החתימה, שהוא מבחינתו הולך להיות חבר כנסת פשוט, לא שר ולא שום דבר מהסוג הזה. חבר כנסת מן המניין, נתניהו היה בסרט הזה, רובי ריבלין, הוא לא חידש את הבחירה שלו לכנסת. כן. הלך ונהיה חבר כנסת וראינו מה קרה אחר כך. לא בטוח שהוא ירצה לחזור על הסרט הזה, אבל אולי כן, בוא נראה. עוד דבר, אם אנחנו מסתכלים ככה בתמונה הרחבה, סוף עידן נתניהו. לפי ההסכם, בעוד שנה וחצי, נתניהו יורד מהשלטון אחרי 13 שנה רצופות בתפקיד. הוא ירד ויהיה ממלא מקום, ולאחר מכן לא בטוח שיתמודד כבר שוב למערכת הפוליטית, וזה דבר שנחתם אתמול, בעצם שם דדליין לכהונה שלו. והדבר הבא... בהנחה שזה... כמובן שהכל מתממש. הכל מתממש. אבל בוא נתמקד על עוד איזושהי נקודה מאוד בעייתית, ואלה העתירות שכבר הוגשו לבגץ נגד העובדה שבנימין נתניהו יכול להרכיב ממשלה. ראינו את העתירות האלה מוגשות גם בעבר, בגץ אמר זאת לא העת, אז עכשיו זאת העת. הנה, אמורה להיות מוצגת ממשלה, ואם בגץ יפסול את נתניהו מלהרכיב ממשלה, אנחנו הולכים לבחירות. זה מעוגן בהסכם. אז זו שאלה טובה מה יקרה, לכאורה נכון. אין התייחסות ספציפית לבגץ. המילה בגץ לא מופיעה בהסכם הקואליציוני, לפחות לפי מה שאני ראיתי, לא מופיע. כן כתוב, במקרה שראש הממשלה ייאלץ להתפטר או דברים מהסוג הזה, אז הולכים לבחירות. הדבר הבא, אבל, שהתחנה הבאה של בגץ היא לא עכשיו, אלא בעוד שנה וחצי, כשנתניהו אמור לרדת מתפקיד ראש הממשלה לתפקיד ממלא מקום ראש הממשלה, זה תפקיד שהוא במעמד פחות או יותר של שר, ופה אנחנו כבר יודעים שבגץ החליט ששר לא יכול לכהן תחת כתב אישום, ופה מעניין יהיה לדעת מה יקרה. גנץ לא יהיה מוכן לוותר על השנה וחצי שתורו עכשיו בתפקיד. נתניהו לא יהיה מוכן לוותר על להיות חבר כנסת פשוט ולהתפטר מכל תפקידיו, אם זה מה שבגץ יגיד, ופה תהיה סוגיה מעניינת. בהסכם הקואליציוני אין איזו אמירה מפורשת לגבי הסיפור הזה. ועוד דבר שחייבים לומר על הממשלה שתקום, וזה מופיע בהסכם, כל החקיקה, כל סוגי החקיקה למיניהם, הכל מוקפא לחצי שנה, הכל רק בהסכמות של שני האנשים וכולי. חוץ בדבר אחד, נושא הסיפוח של יהודה ושומרון, של היישובים, החלת הריבונות, זה דבר שלפי ההסכם כבר בראשון ביולי יהיה אפשר לעשות, בהסכמה של נשיא ארצות הברית, זה מופיע בהסכם, ובנימין נתניהו, והמהלך הזה עשוי להיות אולי הבשורה היחידה, אולי חוץ מהקורונה וההתמודדות איתה, של הממשלה, ממשלת האחדות הזאת. אז בוא נתחבר דווקא בעניין הזה של הסיפוח, החלת הריבונות, אל האכזבה שקיימת בימין, בעיקר בימינה מהממשלה הזאת.
כן, קודם כל ימינה, לפי איך שהדברים נראים, בדרכם החוצה. אלא אם כן נתניהו הערב יפתיע ויגיד לנפתלי בנט שהוא נותן לו 3 שרים על חשבון הליכוד, מה שלא נראה שיקרה, אז כנראה ימינה תהיה באופוזיציה, אבל האכזבה היא לא רק בהיבט הזה הפוליטי של מי נמצא ומי לא, אלא גם במובנים הערכיים יותר, האידיאליים יותר. אני מדבר על הרפורמה במערכת המשפט, המסירה של תיק המשפטים לידי כחול לבן ואבי ניסנקורן, זה שנתניהו לא התעקש על הוועדה למינוי שופטים, איזושהי פשרה, צביקה האוזר, שהוא אמור להיות החבר בוועדה מטעם כביכול האופוזיציה, לא מבטיח שהשינויים שראינו בתקופת הילד שקד והמשיכו בתקופה של אמיר אוחנה נמשכים הלאה, כי סך הכל בהקשר הזה צביקה האוזר הוא די עם השמאל בהיבטים האלה המשפטיים, הוא ויועז הנדל, כך שלא בטוח שהפשרה הזאת תספק את מצביעי הימין. וכמובן, דברים נוספים, דברים שעולים על הפרק, ביחסי הכוחות שבין הכנסת לבית המשפט. זאת בכלל נוצרה שם, מה אתה צריך לומר, נוצרה שם איזושהי מסה שהיא מאוד מאוד בעייתית מבחינת הימין, לא רק באשר לתיק המשפטים, גם לתיקים אחרים שהימין רואה בהם כתיקים מאוד משמעותיים, שאפילו במידה מסוימת הצליחו לעשות בהם איזושהי מהפכה בשנים האחרונות, והעברה של התיקים האלה עכשיו לידי מחנה כחול לבן, מחנה השמאל, עם אמיר פרץ בתפקיד שר כלכלה, או איציק שמולי בתפקיד שר רווחה, תפיסות עולם שונות לחלוטין. שונות, תפיסות עולם שונות לגמרי, ואם נגעת בנושא הכלכלי, אפשר גם להגיד תיק התרבות וכל מה שהלך שם, אתה יודע, לא כזה תיק חשוב, אבל בכל זאת נעשו בו דברים בקדנציה האחרונה, וגם דברים נוספים. לגבי הנושא הכלכלי, זה יותר בזה. אמיר פרץ, לא רק שהוא שר הכלכלה, אלא הוא חבר בקוורטט שעומד לקום, וכתוב בהסכם, 4 שרים, הם יהיו אלה שאחראים על כל הנושא הכלכלי, על גיבוש תקציב המדינה הדו-שנתי, ואמיר פרץ הוא 1 מ-4 האלה, זה נתניהו גנץ, אמיר פרץ, ושר האוצר, מי שיהיה, כנראה ישראל כץ, הם יהיו האלה שיכתיבו את כל הנושא הכלכלי, וכמו שאתה אומר, דעות מנוגדות, עמדות תפיסות מנוגדות לגמרי, ואפשר להגיד, והשיא יהיה בעוד 1.5 שנים, כשהימין מאבד את השלטון, במובן הזה שראש הממשלה, הוא לא רק אדם אחר, שהוא לא נתניהו, אלא גם מהמחנה האחר. מתי טוכפלד, אתה נשאר איתנו כאמור ההצהרות של בני גנץ ויאיר לפיד עוד מעט, ואתה נשאר איתנו לעניינים הפוליטיים עוד בהמשך. עכשיו לעניינים הביטחוניים, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, קובי שלום. שלום אמיר, ערב טוב. טוב, בתחילת השבוע דיברנו על החזרה לשגרה, כך הגדרנו את זה במזרח התיכון, היינו בלבנון ואתמול אנחנו בסוריה. נכון, אנחנו נעים ונדים בשני המרחבים הללו שבין סוריה ללבנון, ולקחתי רק תמונת מצב של 2.5 שבועות האחרונים, והכל מיוחס לישראל. אז ב-31 למרץ, לפני כ3 שבועות, אנחנו מדברים על תקיפה שמיוחסת לישראל באזור שדה התעופה של חומס. אנחנו מדברים על 2 שבועות לאחר מכן, על תקיפה ששוב מיוחסת לישראל על כלי רכב שעושים דרכם באזור סוריה ולבנון, בגבול למעשה, אבל בתוך שטח סוריה, גם הפעם. ואנחנו מדברים על פעילות נוספת שמיוחסת שוב לישראל באזור שדה התעופה של תדמור אמש, כלפי עמדות צבאיות, כך לפי הדיווחים הסוריים. בתקיפה הזאת נהרגו 8 אנשי מיליציות של צבא אסד, ואפשר לראות, אמיר, כל העת את הפעילות של האיראנים בשטח סוריה, כדי לנסות ולהעביר כמה שיותר אמצעים לפרויקט הטילים המדויקים. זאת המשימה שלהם, לכך הם נערכים, והם רוצים להראות שגם ביום שאחרי חיסולו של קאסם סולימני בידי האמריקנים, אנחנו יכולים, כלומר הם יכולים להמשיך ולנסות ולייצר את כל המשאב הגדול הזה מבחינתם, ולכן ישראל עושה את הפעולות מבחינתה. כן. החיזבאללה גם הוא לא יושב בשקט, רק הבוקר הזה, אחרי שדיווחנו כאן שלשום על כל אותה פריצה ופרצה בגדר, שנחתכו בחמישה מקומות, עכשיו מתגלים גם נקודות נוספות, אז הפעילות הזאת נמשכת מהצד השני גם כן, והם מודיעים הערב הזה, חיזבאללה מודיע בפרק, אוקיי. בפרץ מלא של מילים. קובי, אני... אנחנו עוד נמשיך. קובי, אני קוטע אותך כי יאיר לפיד מתחיל לדבר, ואנחנו רוצים לשמוע את הדברים שלו, עוד נשוב אליך בהמשך, ואנחנו עם ההצהרה של יאיר לפיד, הנה. מעולם לא הייתי גאה כל כך בחברים שלי. לא איבדו את המצפן המוסרי. אנשים אומרים, אי אפשר יותר להאמין לפוליטיקאים.
אני אומר להם, אל תשימו את הרמאים ואת האנשים הישרים באותה מחלקה. תאמינו למי שלא רימה אתכם. תאמינו למי שוויתר על ג'ובים כי יש לו עקרונות. כשמשהו בנוי עקום, הוא יתפרק. הממשלה הזאת תתפרק. מוקדם יותר ממה שאתם חושבים. אני מכיר אותם. אני יודע מה הם חושבים באמת אחד על השני. הם לא ישרדו אחד את השני, טוב שכך. למדינת ישראל מגיע יותר מממשלה מושחתת שגנבה את קולם של הבוחרים. יש דבר אחד שעליו אני לא מתנצל. על זה שהצענו שינוי ותקווה. לפעמים שינוי ותקווה לוקחים זמן. מדינת ישראל צריכה לדעת, לא נוותר. זאת תהיה דרך ארוכה יותר, לא נוותר. זה יהיה כרוך במכשולים שלא הכרנו, לא נוותר. אלה שלא עמדו בלחץ וויתרו לנתניהו על הכל, לא יעמדו בלחץ גם בהמשך. אנחנו נהיה אלה שנשאר, אנחנו לא נוותר, אנחנו נלחם איתכם ביחד נגד הממשלה הזו. בכנסת נלחם, בבתי המשפט נלחם, ברחובות ובכיכרות. ביממה האחרונה לא מעט אנשים שאלו אותי איך אני מרגיש. אני אגיד לכם בדיוק איך אני מרגיש. מעולם לא הייתי נחוש יותר. בכל ימי חיי. יש לנו מדינה להציל. אין לנו שום כוונה לוותר. תודה רבה. כן, כך יושב ראש האופוזיציה, נכון? מתי טוכפלד, אפשר כבר לומר. שעתיד. יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד. נאום תקיף מאוד בעניין בני גנץ. הוא לא יעמוד בלחץ. חלק מהטקסטים, צריך לומר, שיוצאים מפיו של לפיד עכשיו, נאמרו כלפי גנץ מן המחנה האחר במהלך מערכת הבחירות הזאת. וזה הוא פותח, יאיר לפיד פותח, לא שמענו, אבל הוא פותח את, את אותו נאום ואומר, אני מתנצל בפני בוחרי כחול לבן שאמרתי להם להצביע עבור בני גנץ, טעיתי. כך הוא פתח, וכמו ששמענו, מילים קשות מאוד, והוא תוקף בחריפות. יאיר לפיד הוא המפסיד, אחד משני המפסידים הכי גדולים של ה... הסכם הזה, השני הוא אביגדור ליברמן, ואגב, שניהם התברר שהם מאוד מאוד מתואמים ומאוד תיאמו כל הזמן את המהלכים ביניהם, כולל שיחת טלפון של אביגדור ליברמן, ערב הפילוג, ערב ההחלטה של בני גנץ להיכנס לממשלה. עד כדי כך אפילו, מתי, אני פותח סוגריים לרגע שמשתעשעים אפילו באיזה רעיון של מסגרת משותפת, זה רציני הדבר הזה? זה יכול לקרות, אני לא אתפלא, כי באמת השניים מאוד מתואמים, ועכשיו גם אפילו באג'נדה האנטי-חרדית וכולי, כן. ברגע שגנץ הלך, יאיר לפיד נשאר, אנחנו מכירים את הדעה שלו, מאוד דומים השניים האלה, ובקיצור, שני המפסידים המאוד גדולים, נשארים באופוזיציה, בני גנץ יכול לחייך אליהם כבר עכשיו, אבל בעיקר בעוד שנה וחצי, כשהוא ייכנס לתפקיד ראש הממשלה, הוא יגיד ללפיד ולליברמן ולכל החברים, מה רציתם? וזה הדרך להגיע לשלטון. הבטחנו שינוי, והנה השינוי, אני ראש הממשלה. אז עכשיו יש שנה וחצי לחבורה הזאת לתקוף, אבל בסופו של דבר יש מנצח גדול אחד בסיבוב הזה, כן. וזה בני גנץ, ניצח בקרב על סגנות הרמטכ"לות, ניצח בקרב על הרמטכ"לות, ועכשיו גם כנראה על ראשות הממשלה. עוד מילה על האופוזיציה, אמרתי, מה שמעצים שם מאוד את התסכול, זאת העובדה שעל פי ההסכם הקואליציוני בין הליכוד לבין כחול לבן, ובין גוש הימין לבין הגוש של כחול לבן, למעשה כל ראשות הוועדות בכנסת, כמעט כולן למעשה, עוברת לידי הקואליציה. לקואליציה. נכון, וזה דבר שהוא חסר תקדים. האמת יש תקדים אחד, וזה ממשלת כחול לבן, לא ממשלת כחול לבן, אלא התקופה כן. שבה כחול לבן קיבלו את המנדט ואת הוועדה המסדרת, אז הם דאגו... שאמרו, אנחנו הרוב, האופוזיציה, אנחנו הרוב, אז עכשיו יאיר לפיד שחגג על הרוב הזה, הקצר מועד הזה, עכשיו נשאר באופוזיציה, שבאמת לא מקבלת למעט רשות ועדת האתיקה, וועדת, נדמה לי, ביקורת המדינה, כל השאר עובר לידי ה... כולל ועדת הקורונה שהוקמה על ידי כחול לבן. כולל ועדת הקורונה, כולל כל הוועדות שאתה רק מעלה בדעת, כמובן, כן. ועדת הכנסת, ועדת החוקה, הכל עובר לידי הקואליציה. אמרנו חסר תקדים, ועכשיו חוץ מתפקיד יושב ראש האופוזיציה, כנראה שיותר מדי מה לעשות אם התפקיד הזה לא יהיה ללפיד.
כן, אנחנו נשארים כאן גם כדי להעביר את הדברים שאמור לשאת בעוד זמן קצר בני גנץ. אבל עכשיו אנחנו עם עוד עניינים, אומרים שלום לשוקי שדה, מנכ"ל ארגון חברות ההסעה בישראל, שלום, ערב טוב לך. שלום וברכה לכם ולצופים. ואנחנו משוחחים איתך בעקבות פרסום של הלל ביטון רוזן, כתבנו באתר האינטרנט של ערוץ 20, סכנה ממשית לחזרתם של תלמידי החינוך המיוחד ללימודים. איך אתם נכנסים לסיפור הזה, שוקי? הסכנה הממדית זה לגבי ההיסעים, זה לא לגבי התלמידים. ברור. כן, מה שקורה מבחינתנו, ברגע ש... אולי ניתן נזרק הקטן על הארגון, הארגון כעיקרון זה ארגון גג של כל חברות ההסעה בישראל. סך הכל בישראל יש כ-600 חברות עם 22 אלף נהגים וכלי רכב. המשמעות היא משמעות רבה מאוד. כרגע 90% מהכלים עומדים ו-90% ויותר מהנהגים יצאו לחל"ת. נכון לרגע זה, אם אתה מחזיר את המערכת, מערכת חלקית, אנחנו מאוד מאוד רוצים לעבוד, מאוד מאוד רוצים לסייע, ואנחנו יכולים לסייע, אבל במצב הקיים היום כרגע אנחנו לא יכולים, ואני אסביר מדוע. בדיוק, אני אסביר מדוע. מה שכיום קורה זה ללכת, לקחת את ההסעות, לעשות שני קווים בלבד, בבוקר או בצהריים, להחזיר את הילדים ולקחת את הילדים, וסך הכל המשמעות הכספית היא מאוד עלה. כדי להסיק אוטו ונהג, אנחנו מחויבים לשלם לאותו נהג על בסיס הסכם הקיבוצי שלנו, משכורת מלאה. המשמעות בין ההפרש שמרוויחים על שתי טורים האלה, לבין הכמויות שאנחנו צריכים לשלם, או הסכומים שצריכים לשלם, בסוף המערכת או בסוף החודש, התוצאה היא ענקית, ההבדל הוא גדול מאוד. כלומר, אתה אומר, אי אפשר להחזיר מערך כל כך גדול של נהגים. בצמצום לביצוע, כזה. לביצוע שתי משימות בלבד, שהרי יתר הדברים הם לא יכולים לעשות, אין טיולים, אין תיירים וכן אין הלאה. אין שום דבר. ומה אנחנו עושים? מה שעושים כרגע, אנחנו פנינו בצורה מכובדת מאוד, עם מכתבים ופגישות לרמת השרים, לרמת חברי הכנסת, לוועדות הכנסת. ניסינו לפעול, ניסינו לשכנע, ניסינו להסביר. ואנחנו מאוד מאוד רוצים לתת את השירות במיוחד לילדים האלה. והתוצאה היא שאנחנו פשוט לא יכולים, המערכת לא יכולה, כי הפעילות התחלתית תהיה בהפסידים. באנו ולא השלחנו את הדברים, אמרנו שאנחנו יכולים גם להציע הצעות. אמרנו לדוגמה, בוא נעשה סבבים, זה ייתן לנו את התשובה. בוא תיקחו פעם ב7:30, אחרי זה ב8:30, ב9:30, נוכל על ידי זה ליישר את הקו של מערך הנהגים, של מערך ההסעים, וגם התלמידים או הילדים ירוויחו את הדברים. התוצאה היא נכון לעכשיו, שלא קיבלנו תשובות על העניין הזה, העניין הזה פתוח, ולאור זאת, מה שקורה, שאנחנו לא יכולים להתחיל לעבוד, וחבל, וחבל מאוד. אני פונה ממקום זה לשר האוצר ולשר החינוך, ומבקש מהם, לא רוצה להגיד מתחנן, מבקש מהם, תסייעו לנו בהמשך התשלומים לנהגים, אנחנו נשמח מאוד להחזיר את כל המערכות האלה לפעילות ביצוע, על מנת שתהיה לנו באמת, ההסעות או פעילויות נכונות שנוכל לעזור לאותם ילדים. טוב, רק נאמר שבמשרד החינוך מסרו בתגובה שהם והשלטון המקומי נערכים להפעלת ההסעות לתלמידי החינוך המיוחד, הם פועלים כדי לתת את המענה לקשיים שעולים, ומשרד האוצר טרם מסר תגובה בעניין הזה. עד רגע זה לא קיבלנו שום דבר, ופשוט אנחנו לא יכולים להתחיל, רוצים, החברות באמת רוצות, וזאת המטרה שלנו, בשביל זה אנחנו קיימים, ועד רגע זה לא יכולים לעשות שום דבר. שוקי שדה, מנכ"ל ארגון חברות ההסעה בישראל, תודה רבה לך. מתי טוכפלד, אנחנו חוזרים אליך בהמתנה לנאום של בני גנץ בעוד זמן קצר, ואם אנחנו חוזרים לדברים ששמענו קודם לכן, חלק מהדברים ששמענו קודם לכן מיושב ראש האופוזיציה המיועד יאיר לפיד, זה למעשה שמה שהוצג לציבור כסיבה להקמת ממשלת האחדות הזאת, כל עניין הקורונה, אנחנו לא ממש רואים לו סימנים מהותיים בתוך ההסכם הזה, מלבד קבינט קורונה. נכון, ויאיר לפיד... בנקודה הזאת הוא צודק, כי ראינו במסע המתן הזה הרבה משברים, וכשיש משברים זה סביב הדברים החשובים, וראינו שכל הנושא הזה לא היה סביבו במשבר, ולא היה, לא דובר בו, והדברים ככה די עברו חלק. מצד שני, כנראה שבני גנץ מאוד מסכים עם נתניהו, ונותן לו למעשה כמעט להמשיך ביד חופשית, כפי שנהג עד היום בכל המהלכים שהוא עשה, ולכן לא היו חילוקי דעות. בסך הכל... אני חושב שמה שיכתיב
האם הביקורת שיאיר לפיד יהיו בפירות פוליטיים, כן או לא, זה יהיה מה באמת יקרה. האם המשבר הבריאותי יחריף, האם המשבר הכלכלי יהיה כזה חריף שהממשלה הזאת ממש תתפרק או תגיע לפני ביקורת ציבורית עזה ביותר. עוד אי אפשר לדעת בשלב הזה, אנחנו רואים סימנים חיוביים לכל הסיפור של הקורונה, אבל הנה, היום למשל יום לא טוב של התפשטות המחלה, ולכן אחד הדברים שגם אפשר לומר, דרבנו את נתניהו לחתום, לא ללכת לבחירות נוספות, למרות הסקרים המחמיאים של 40 מנדטים לליכוד ו-62 או 63 מנדטים לגוש הימין, הוא לא הלך לבחירות והלך לממשלת האחדות הזאת, בגלל חוסר הוודאות בנושא הקורונה. הוא ידע שזה עשוי להיות, יכול להיות, המלחמת לבנון השנייה שלו, כמו שהיה לאולמרט, כן. שמיד אחרי זה הוא קרס, זה יכול להיות גם אצלו, ולכן עדיף לו לקחת סיכון וללכת למהלך הזה. מתי, מהו אותו קבינט פיוס, שגם את המושג הזה ראינו, אתה צוחק, גם את המושג הזה אנחנו רואים במסגרת ההסכם הזה. כן. יהיו הרבה קבינטים בממשלה הקרובה הגדולה בתולדות מדינת ישראל. מה יהיה תפקידו של קבינט הפיוס? ההסכם הקואליציוני מאוד מעורפל סביב הנושא הזה, כתוב בו רק מי הוא רשב, ופחות או יותר התכנים שהוא אמור לעסוק בהם. לדעתי, חוץ מאולי איזו פתיחה חגיגית, שאולי אפילו עיתונאים יוזמנו, לא נשמע יותר מדי על הקבינט הזה, שהיה יכול להיות בשורה מאוד גדולה, אם היינו לא צינים, אתה יודע. אולי התמימים בינינו יגידו, או יופי שקם כזה דבר, העם באמת צריך פיוס, אבל כמו שאנחנו מכירים... לא, שלא נגיע לשלב שאתה תדווח על צעקות בקבינט הפיוס, אתה יודע. כן, מאומת אלוהים בקבינט הפיוס. מאומה בקבינט הפיוס, כן. אבל לא נראה לי שנשמע לא על מאומה ולא על הסכמות. הדברים האלה הוכנסו... זה מתאים לכחול לבן, אני באמת לא בדקתי בדיוק מי דרש את הדבר הזה. מתאים לבני גנץ, אבל חוץ מההסכם הקואליציוני, ספק אם נשמע עוד על הגוף הזה. מתי טוכפלד, תודה רבה, ואנחנו כאמור בהמתנה לדברים של בני גנץ בעוד זמן קצר, עושים עוד הפסקה קצרה לפרסומות וחוזרים מיד. התנועה המוסרית שמחברת בינינו ושומרת עלינו מאוחדים. וביום השואה הזה, 75 שנה אחרי המלחמה והאסון הגדול בהיסטוריה האנושית, מאות אלפי קשישים, בהם גם ניצולי שואה, נותרו בודדים בבתיהם תחת סכנה מפני מגפה איומה. בשעה הזו יושבים מיליוני אזרחים בביתם. אזרחים טובים שקמו בוקר אחד בתקופה האחרונה וגילו שמקום העבודה שלהם נסגר ופשט את הרגל. אחרים הוצאו לחופשה ללא תשלום. עצמאים קורסים כלכלית, חברות גדולות סוגרות את שעריהן, ורופאים ואחיות מנהלים קרב יומיומי על חיי אדם. אזרחי ישראל, אנו עומדים מול המשבר הרפואי, הכלכלי והחברתי הגדול ביותר שידענו בעשרות השנים האחרונות. והמשבר הזה נחת עלינו בזמן שבו אנו מתמודדים עם המשבר הפוליטי הקשה, העמוק והארוך ביותר שידעה מדינת ישראל. שלוש מערכות בחירות נטולות הכרעה עם שיסוי חסר תקדים. שלוש מערכות בחירות שבהן אף צד לא ממש הכריע. האמת העגומה היא שמדינה שלמה נמצאת מזה כשנתיים בשיתוק תחת ממשלת מעבר וכנסת מעבר. יש מי שרצו להמשיך ולהתגלגל לעוד ועוד מערכות בחירות ואולי להרגיש צודקים. יש מי שהעדיפו לנצח בפוליטיקה מאשר לנצח את ההתמודדות עם משבר הקורונה. אני וחבריי לא יכולנו לעמוד מנגד. אנחנו בחרנו לשמור על הדמוקרטיה ולהילחם בקורונה ובהשלכותיה. בחרנו לשמור על חופש הביטוי, על התקשורת ועל שלטון החוק. ולשם כך
חייבים היינו להפשיל שרבולים, לצאת ממרחב הנוחות ההצהרתי ולעבוד מבפנים. כן, אנחנו חשבנו שעדיף לנצח את הקורונה מאשר לנצח ברשתות החברתיות. אנחנו חשבנו שלערוך בחירות בזמן שצוותי זקה מפנים גופות של קשישים בודדים שמתו בגפם, זה חוסר אחריות לאומית. שללכת לבחירות בזמן שלמעלה ממיליון ישראלים מובטלים, זו הפקרות. שללכת לבחירות בעת שמשפחות שקולות לא יכולות לעלות לקברי יקיריהן ביום הזיכרון, זה בלתי מתקבל על הדעת. עבורי, הידיעה שהמנהיגים חושבים קודם כל על האזרחים ושמים את טובת הכלל לפני טובתם האישית, מעולם לא השתנתה ולעולם לא תשתנה. זהו הדבר שהניע אותי להיכנס לשדה הפוליטי, וזה מה שמוביל מבחינתי את ההחלטה לחתור לממשלת חירום ואחדות. האמינו לי, סיכנתי את חיי למען המדינה הזו תחת אש פעמים רבות. סיכון פוליטי, גדול ככל שיהיה, לא מסיט אותי סנטימטר מהמטרה שקבעתי לעצמי, להיות משרת ציבור נאמן של אזרחי ישראל ושל מדינת ישראל. כי אזרחי המדינה חשובים ממנהיגיה. גורל המדינה חשוב מגורל מנהיגיה. עתיד המדינה חשוב מעתיד מנהיגיה. אני וחבריי נמצאים כאן כי בחרנו בשליחות לאומית על פני שליחות מפלגתית. בשבועות האחרונים נפגשתי ושוחחתי עם ראש הממשלה נתניהו עשרות שעות. הגענו לסיכומים שיחזירו אותנו לממשל מתפקד. סיכומים שיאפשרו ניהול משותף ואחראי של משבר הקורונה על כלל השלכותיו, תוך העברת תקציבים כנדרש. סיכומים שיאפשרו לנו לוודא שמערכת המשפט פועלת באופן תקין וחופשי, מבצעת את תפקידה וששלטון החוק נשמר. בחצי שנה הקרובה תתמקד הממשלה בהובלה משותפת של המאבק הלאומי מול נגיף הקורונה. לשם כך, נקים מיד אחרי השבעת הממשלה קבינט קורונה, שיצטרך להערכתי ולצערי לתפקד תקופה ארוכה. בפורום הזה ישבו כל השרים הרלוונטיים ואנשי המקצוע הטובים ביותר סביב שולחן אחד. יחד נספק לציבור מידע ודאי ונחוץ, נספק מענה למשק כולו. בצד אתגרי הביטחון שנותרו בתוקף, יש לנו אתגרי ענק בתחום הבריאות, החינוך, החקלאות הקורסת, והתאמת מערכת הרווחה המודרנית לתנאים החדשים שנוצרו במשק. יש לנו אתגרי ענק בשיקום האמון של אזרחי ישראל במנהיגות ישראל. יהודים, דרוזים וערבים, חרדים, דתיים וחילונים, נשים וגברים, כל אזרחי ישראל, משוועים שנעבוד ביחד בשבילם, בייחוד בעת הזו. ואני מצפה גם משותפים נוספים להירתם ולקחת חלק במאמץ הזה. כפי שאמרתי, עברנו שלוש מערכות בחירות רוויות שנאה ופילוג. השיח אודות מלחמת אזרחים הולכת וקרבה הפך למנת חלקנו. כן, זו הסכנה הקיומית המיידית שנצטרך לרפא ביחד. כולם מדברים מי השיג יותר בהסכם, מי השיג פחות. אך עבורי ההישג הגדול ביותר שאולי יהיה לממשלה הזו, היא שהאחדות תחלחל, וקבינט פיוס לאומי יפעל ויקדם שלום בתוכנו. זהו הדבר החשוב ביותר בעת הזו,
לחברה הישראלית. ההחלטה לא הייתה פשוטה, ויש לה מחירים לא קלים גם בנושאי המהות. אני למשל הייתי מעדיף ממשלה רזה וצנועה יותר. ולפחות בכל הנוגע לגוש שאני מוביל, אני מתחייב לפעול לצמצם את איוש המשרות והתקנים מאלו הקיימים והאפשריים. בכלל, אפשר לומר בגילוי לב שגם ראש הממשלה וגם אני היינו מעדיפים להקים ממשלה אחרת, אשר תמלא באופן מלא ומוחלט את החזון שכל אחד מאיתנו הציע לציבור. האמת היא שבמשך שנתיים ובמשך שלוש מערכות בחירות את שכרי אחרת. את אלו הכועסים אני מחבק. את המאוכזבים אני מכבד. ואת אזרחי ישראל כולם אני אוהב. את אלו שהצביעו לי ואת אלו שלא. אהיה שר הביטחון ובבוא היום ראש הממשלה של כולכם, מימין ומשמאל. אזרחי ישראל צריכים אחדות. אזרחי ישראל צריכים ממשלה מתפקדת. אזרחי ישראל צריכים מערכת חוק מאוזנת ויציבה, ואני לא מתכוון לאכזב אותה. מבקש להודות בהזדמנות הזו לכל שותפיי שאפשרו לנו להגיע למהלך הזה עבור אזרחי ישראל. אני רוצה לומר שגם ראש הממשלה נתניהו עשה גם הוא מהלך משמעותי מבחינתו ברמה הציבורית והאישית. אני יודע שגם הוא שילם ומשלם מחירים עבור הצעד הזה. גם הוא, כמוני, היה צריך להפוך יריב פוליטי לשותף בהובלה הלאומית. אני יודע עד כמה היה קשה לו לעשות את המהלך הזה למען אזרחי ישראל. הצלחנו ביחד להתגבר על המפריד למען המשותף, ואני מודה לו על כך. החל ממחר נתחיל לקדם את הקמת הממשלה לטובת אזרחי ישראל ולמענם. נאחל לכולנו שדרך האחדות והמאבק המשותף תהיה הנתיב והדרך שנצעד בו ביחד ובהצלחה. תודה רבה לכם. כן, אז אלה הדברים של בני גנץ, מתי טוכפלד, דברי סיכום. אנחנו רואים את בני גנץ חוגג את ימי העצמאות הפרטיים שלו. זה התחיל בזה שכחול לבן התפצלה, ובעצם כל החטוטרת הזאת של יאיר לפיד ירדה ממנו, ועכשיו אנחנו רואים איך בני גנץ חוזר להיות האיש הממלכתי, זה שמסתדר עם כולם, האיש, זה דברים שכל כך יפיינו אותו, גם כשהיה רמטכ"ל, אפילו ספג ביקורת על האובר בממלכתיות הזאת, כשהיה רמטכ"ל, וכשהוא ניהל עכשיו שלוש מערכות בחירות, בתור היריב הפוליטי הכי מר של נתניהו, ראינו אותו אומר כמה מילים בכמה התבטאויות שלא מתאימות לו, שזה לא הוא, רואים שזה יועצים שהכניסו לפיו כל מיני מתקפות ארסיות על נתניהו וכו', ולאט לאט אנחנו רואים את השחרור, הוא נראה נינוח יותר, הוא נראה שהוא הרבה יותר מתחיל להתחבר לאופי האמיתי שלו. אז אנחנו רואים את ההתחלה, לדעתי גם כשהממשלה תתחיל לעבוד, הוא ונתניהו יסתדרו, נבואות הזעם של לפיד להערכתי, הוא שוגה בזה, בגלל האופי של גנץ, זאת אומרת גנץ הוא אדם שבאמת מסתדר עם כולם, והוא נינוח מאוד וכו', ולכן גם כך יהיה כנראה עם נתניהו. יש עדיין את אנחנו רואים את הצורך שלו להתנצל, את הצורך שלו עדיין להצדיק למה הוא עשה את הדבר הזה, כי עדיין הגוש ויש כמה מאוכזבים, הוא מקבל תגובות נאצה בטוויטר ובמקומות כאלה ועיתונאים, אבל גם מהם בסופו של דבר הוא ישתחרר ככל שהזמן יתקדם, זו הערכתי, ואנחנו עכשיו רואים את התהליך הזה כן. לנגד עינינו. מתי טוכפלד, תודה רבה לך. קרן אוחנה איוס, שלום לך. ערב טוב. יושבת ראש פורום גני הילדים הפרטיים, איגוד גני הילדים הפרטיים חיבה, וגם אתם כבר מצויים בתוך מחאת העצמאים, תסבירי לנו למה. ראשית אני אחדד את הכותרת, אני יושבת כאן בשם מספר רב של ארגונים שעוסקים בחינוך לגיל הרך, שמטפלים בגנים הפרטיים, איחוד גני הילדים, ארגון גני הילדים, אין גנים, אין שגרה, בדרך לגן, גנים ברמה אחרת,
קבוצה מאוד גדולה של ארגונים שחברו יחד. מה שאנחנו מגדירים 0 עד 3. 0 עד 3, אבל אני מכניסה תחת המעטפת שלנו גם צהרונים, משפחתונים, מסגרות שבעצם נותנות שירות פרטי לחינוך במדינת ישראל, ואנחנו מוכרים. אנחנו מוכרים על היעדר תשומת לב, על היעדר יחס פרטני ייעודי לתחום הספציפי שלנו. אנחנו מרגישים שאנחנו עובדים בשירות המדינה, שאנחנו נותנים שירות חינוך שבעצם המדינה הייתה צריכה לחסות עליו. אנחנו עושים אותו במגזר הפרטי. אתם חלק ממערכת החינוך. אנחנו חלק ממערכת החינוך בצורה בלתי פורמלית, הארדקור, על אף שעברו חוקים בשנתיים האחרונים, חוק הפיקוח, חוק המצלמות, חוקים שאמורים להגן את הנוכחות שלנו בתוך הציבור, עם סטנדרטים מסוימים. ממשלה כמה נופלת, אנחנו לעולם נשארים. אז מה קורה בימים האלה של הקורונה, שבעצם כל המערך הגדול הזה, שכמה ילדים למעשה מציעים סוכן? וואו, אנחנו מדברים על עשרות אלפים, מאות אלפים, אנחנו מדברים על 350 אלף ילדים שנמצאים כרגע בבית עם הורים במגזר הפרטי. אני בכלל לא מדברת על המעונות המפוקחים, כי אם אנחנו לוקחים את סך השנתון של גילי לידה עד 3, אז יש כ-600 אלף ילדים בבית, אבל במגזר הפרטי אנחנו חוסים על כ-350 אלף. המסגרות סגורות, ההורים יושבים בחל"ת או בהסגר, תלוי במערך העבודה שאתה שייך אליו, חיוני יותר או פחות. אז מה לגבי הפיצוי לענף שלכם, לתחום העצום הזה? אמרנו, 300 אלף ילדים, הרבה מאוד גנים. בוא נדבר על המסגרות. כן. כי 10,000 מסגרות סגורות. אנחנו מעמידים פילים לבנים, מבנים שמשולמי סחירויות, ארנונה עסקית, מיסוי בשוטף. אמנם חלק מהעובדות שלנו חוסות תחת חלט, אבל כל השאר ממשיך לזרום. המדינה טרם פתחה לנו ערוץ פיצוי שמתאים לנו, שיכול לעזור לנו בעצם להחזיק את הראש מעל המים. החשש הכי גדול שלי, באופן אישי, שהרבה מסגרות לא תעמודנה בנטל, ובלי נדר כשנחזור לפעולה, יהיו שם פחות, ואז יגדל הביקוש על ההיצע. יהיו לזה השלכות, או שמחירים יעלו, או שעוד ילדים יישארו בבית, גננות יסגורנה, ואז יהיו לנו פערים חברתיים מאוד גדולים, כי אז יהיה חינוך לעשירים. מי שיוכל לשאת בנטל או במחיר, יעמוד בזה, מי שפחות, פחות, וגם גננות שתשנערנה לתת שירות, יכול להיות שתצטרך קצת לרדת בו, מכיוון שלא תוכלנה לתת את אותה תמורה או את אותו איכות בפחות. ומחר, הפגנה שלכם, עוד הפגנה שלכם. חשוב מאוד. מחר בשעה 9 בבוקר מתקיים דיון בוועדת העבודה והרווחה, שאליו אמור משרד האוצר להביא את מסקנותיו ואת המלצותיו לפיצול המגזר שלנו. אנחנו מתכוונים להיות שם בשעה 8:30 בבוקר, בכל הכוח, לשים את כל קרננו על המזבח הזה ולומר שאנחנו שם, אנחנו לא נחזור לעבוד ללא תנאים. אם המדינה לא תכניס יד עמוק לתוך הכיס שקוראים לו משרד האוצר, לנו אין מאיפה להביא את זה, וצר לנו, מסגרות פרטיות תסתגרנה, ואז המדינה תצטרך לטפל בילדים האלה שהיא בוחרת להזניח ביוזמה אישית. קרן אוחנה איוס, תודה רבה לך שבאת אלינו. אני מודה לכם על המקום. דודו אלצמן, שלום לך. שלום, ערב טוב. על כמה עומדת חבית נפט? אתה רוצה לדעת במדויק? קדימה. למה אתה רוצה לקנות? אתה רוצה לקנות לזה שפוקע בעוד כחצי... לאחסן, הבנתי שעכשיו... לא, רגע, כן. אתה רוצה לקנות למשהו שבעוד חצי שעה מסתיים, זה שאתמול היה במחיר שלילי, או שאתה רוצה לקנות את החבית לחודש יוני, את ההספקה? מה עדיף לי, דודו? מה עדיף לי? עדיף לך לא להתעסק. לא להתעסק עם זה. ברגע שאני מקבל בחודש האחרון טלפונים, עשרות טלפונים, עשרות וואטסאפים כל יום מהאנשים, לקנות, מה לקנות בנפט, איזה תעודת סל לקנות בנפט. תקשיב, אנשים לא מבינים שהדבר הזה, בעצם במה שקורה היום בעולם, אנחנו נמצאים במשבר הגדול ביותר שידע האנושות. אנשים עוד לא מבינים, אנחנו ביום הראשון והשני. עזוב, אנחנו, אתה יודע... עד כדי כך שאתמול הגענו למעין מצב כזה, שהיו משלמים לנו כדי להחסן חביות נפט בבית, נכון? נכון, וזה יקרה גם בחוזה הקרוב. למה זה קורה? תסביר בכמה משפטים למה זה קורה. מכיוון שיש עודף כושר ייצור, מכיוון שהצריכה ירדה באופן דרסטי. אנשים לא נוסעים, אין צריכה, לא תעשייה. לא טסים, אין תעשייה, לא נוסעים, הפעילות נעצרה. אז כשהפעילות נעצרת ב-30-40% מסך הכל הצריכה השנת, היומית, לא משנה, הצריכה העולמית, אז אתה מבין שבעצם המחיר יורד באופן דרסטי. כן. עכשיו, המחסנים מלאים, גם ככה אנחנו כבר היינו במגמת ירידה, גם ככה הנפט זה מוצר שלערכתי, אם אתה מדבר איתי בעוד 10 שנים, לא יצטרכו אותו,
אז אתה יודע, קח את כל הסיבות ביחד, והנה, זה מה שאתה מקבל. עכשיו, זה... מה לגבי הייצור? כלומר, אתה אומר, אוקיי, אנחנו כבר מצויים, העולם כבר מצוי כמעט חודשיים בתוך הדבר הזה. מה, הייצור של הנפט לא עצר לרגע אחד? אי אפשר לעצור. אתה לא יכול לסגור באר נפט. Mm-hmm. אתה לא יכול להגיד, אני לוקח עכשיו, מוריד את השלטר, מוריד את החשמל, אין כזה וסותם דבר. אותה. אין כזה דבר. אתה יודע כמה זה עולה רק לסגור, וכמה זה עולה לפתוח, ואיזה נזקים זה עושה כל הדבר. לכן אנחנו רואים, ואל תשכח, בין השורות, תקשיב, זה הרי כל דבר שאני אגיד לך, המציאות תעלה על כל דמיון, ואנחנו, אני בטוח שאני אהיה פה עוד עשרות פעמים במהלך התקופה הקרובה, ואנחנו נדבר על דברים אחרים, לא רק על נפט, שנראה דברים שלא חווינו מעולם, האנושות לא חוותה מעולם, אוקיי? כמו שראינו אתמול, וכמו שאנחנו נראה בימים הקרובים עם החוזה החדש. כן. אז אפילו אני מעריך שמתחת לכל הדברים האלו יש מלחמה. יש מלחמה בין המעצמות, ואני אספר רק שרוסיה, בעצם רוב ההכנסות שלה, בא מנפט. עכשיו, ברגע שאתה גורם למחיר חבית הנפט, להיות במחיר שלילי או להיות באפס, זה אומר שרוסיה הולכת לפשוט את הרגל. כן. עכשיו, אנחנו יודעים מי זה אדון פוטין, אתה יודע. זה יכול להוביל להרבה מאוד דברים. זה אגב מעניין גם מבחינתה של ישראל, מה זה הולך לעשות בטווח הקצר, אולי גם בטווח הארוך יותר, לשכנים שלנו מסביב. יש גם כמה מדינות שזה עיקר כלכלתם. השכנים שלנו, יותר מה שנקרא, הם כבר dead, מה שנקרא, מבחינה כלכלית, רק עוד לא קיבלו את התעודה. קח את לבנון, קח את סוריה, קח את עיראק, קח גם את איראן, שבעצם איראן היא מעצמה שמפיקה נפט, אבל לא מזקקת את הנפט. אוקיי? זה מכת מוות בשביל הדבר הזה. ולכן, אני חושב שדווקא בנקודה הזאת, דווקא בתקופה הזאת, לא שאנחנו צריכים להירדם, ולא שאנחנו צריכים, אתה יודע, לא להישמר, אבל בהחלט, ישראל חזקה, ישראל במצב שונה לחלוטין מאשר כל המדינות מסביבנו, וזה מהווה בעבורנו יתרון. דודו אולצמן, תודה רבה. אנחנו סיימנו כאן, מיד הפטריוטים, חוזרים לכאן מחר ב-7:30. נתראות.